האם הירח יכול ליפול? כתבה ריקי זקן. לפעמים הירח כל כך קטן, נדמה כאילו הוא נשען על ענן. אחר כך הוא גדל קצת ונדמה שיש לו קוליו בקצה והוא תלוי לו בשמיים, מתנדנד. האם הירח יכול ליפול? כוכבים לפעמים נופלים, הם משאירים אחריהם אבק, כמו אבק קסמים, הנושא על גבו משאלה, הישר אל הירח. והירח שומע, וסביבו העילה, כמה משאלות יכול להכיל ירח אחד, אמנם שלם, עגול וגדול. האם הירח יכול ליפול? ומה כשיורד המבול ויש רעם והעננים רועדים בעצמם, הרוח נושבת חזק? מה יהיה עם הירח? מי יחזיק אותו? האם הירח יכול ליפול? את מקומו של הירח איש לא יחליף, לא יחליף דבר, לא את הקיץ ולא את הסתיו. רק אתה ילדי, תתבגר, תטוס לירח אם תרצה. הירח לא נופל, הוא אחוז לא חזק בחוט קסם, דק דק, שם, למעלה.